סימן טוב, מזל טוב, פרק למדהי. והנה לתוספת ביור תיבת לעשותו, וגם להבין מעט מזירת תכלית וריאת הבינונים, וירידת ישמותם לעולם הזה, לבש בנפש הבאמית, שמהקליפה וסתרחה, מאחר שלא יוכלו לשלחה כל ימיהם, ולדחותה ממקום המחלה עצמאי שבלב, שלעלו ממנה ירורים אל המוח. כי מהותה ועצמותה של נפש הבאמית, שמהקליפה היא בתוקפה בגבורתה אצלם כתולדתה. רק שלבושיה אינם מתלבשים בגופם. אם כן, למה זה ירדו נשמותיהם לעולם הזה, להיגע על הריק חדש שלום? ללחם כל ימיהם עם היצר ולא יוכלו לו? כי זאת נחמתם לנחמה מכפליים לתושייה. טוב, אומר אבא היקר, האהוב והנערץ, רבי יורם מיכאל, זכות להגן עלינו. והנה לתוספת ביור, תיבת לעשותו המובאת בפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך, בלבבך לעשותו. שמורה לנו שיש מעלה גדולה ומיוחדת דווקא בקיום המצוות במעשה. שכל קיומנו בעולם הזה, בשביל להגיע למעשה. כמו שאמרו חז"ל בקידושין מ', גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. כי המעשה הוא התכלית, שאם לא כן, אומר הקדוש ברוך הוא מה לך לספר חוקיי. וגם להבין מעט מזהר, הרב כבר יודע שהעניין שעומד לבאר אינו פשוט כלל. לכן הוא כבר מקדים שברצונו שנבין לפחות רק מעט מאוד, לפעמים תפסת מועד תפסת. לפעמים אדם מדמיין לעצמו שהוא כבר מבין היטב את כל המאמר ומקיף אותו מכל צדדיו. אנחנו אומרים לך בעל התניא שתמעט קצת בדבריך ותדע שבכוחך להבין רק מעט מזהר. דברי חז"ל הקדושים ולא יותר. אני בדקתי את זה כל פעם שאדם חושב שהוא הגיע לאיזשהו מדרגה, שיבדוק בפנימיות, יורא שהוא לא רק לא הגיע, לא רחוק מן המקפליים. לטעתו הדמיון שהבעל דבר עושה לו, שהוא כבר הגיע למדרגה וכבר נמצא בכל מיני מקומות, זה ממש יעשה לו סתירה גדולה. סתירה גדולה בכל המהלך שלו. תכלית בריאת הבינונים. בעתה נלמד אותם בפרקים הקודמים, שגבי הצדיקים חז"ל אומרים שהיצר הטוב שופטן. ורק הוא נמצא בתוך הלב שלהם ומושך אותם לדברים קדושים. כי את היצר הרע שלהם כבר גירשו לגמרי מליבם. אבל על הבינוניים, חז"ל אומרים שגם היצר הטוב וגם היצר הרע שופטים אותם. כלומר, גם היצר הרע מביע את דעתו ומנסה למשוך אותנו למחשבות, דיבורים ומעשים לא טובים. לכן תמיד הם נמצאים במצב של התמודדות שלא להקשיב לעצות שלו. מצד אחד היצר הטוב מושכת את האדם לצד הקדושה ואומר לו תקום לתפילה בנץ, תבוא קצת לפני התפילה, תלמד משהו, תשב לשמוע שיעור, אל תלך באמצע. זה נקרא יצר הטוב שופטו. זה שני גם היצר הרע שופטו. אומר יטבול במקווה זה לא חובה. תפילה אני צריך להתחיל עם העקדה, אפשר להתחיל גם עם ברוך שאמר, תניא זה לא חובה, עדיף עם עודף היומי. כלומר שהיצר הרע שופט את האדם, אז גם אם הוא כבר הולך להתפלל בנץ, הוא הולך לנץ יצר הרע, ללא טבילה, ללא קורבנות, תפילה מהירה, ללא כוונה, אני משבח כבר מעשר שנים שבורכים בית כנסת, כבר בקטורת הוא יכול להיות תפילין. צריך להיות בינוני שלם, לא חצי בינוני, לא רבע בינוני. כבר החלטת לקום בנץ, השתדל כבר לקום קצת יותר מוקדם. מספיק יתבוא לפני הטבילה, כתקנת מורנו הבעל שם טוב הקדוש, תבוא לבית כנסת בשמחה, תתפוס כיסא, תתחיל את התפילה ממש מההתחלה, ללא דילוגים. אחרי התפילה תשב ללמוד קצת הלכות, למשל בן איש חי. הבן איש חי הקדוש הוא אבא הרוחני שלנו, הוא מורה הדרך שלנו. כל מי שהולך לפי פסקיו, לעולם לא יטעה. אור העצום שבן איש חי יאיר לפניו גם במצבים של חושך גדול. אל תהיה מבולבל.
תראו כמו הנביא הוא מדבר. עברו אולי 20 שנה שהוא דיבר את הדיבורים האלו, כאילו כמו הנביא. אני קורא בכוונה, אני לא מוסיף מילים, כדי שתשימו לב לכל מילה בסלע. אל תהיה מבולבל. פעם תפסוק כמו פוסק זה, פעם כמו פוסק זה, פעם לפי הלכות של איזה אלון, פעם זה פרשת שבוע. תפוס לעצמך קו ברור וקבוע. אדם שבכל פעם מתחשק לברוח מהר מהתפילה, או מהשיעור תורה, זה לא סימן טוב. אלא אם כן הוא עושה זאת ממש מחמת אונס מסוים. אבל באופן כללי אדם צריך להתרגל, להישאר לאחר התפילה, ללמוד מעט או להקשיב לשיעור, בפרט ללמוד עם התפילין. הבן איש חי כתב שכמעט אי אפשר להשיג השגת נרן, כלומר לקנות נרן, לרכוש נרן, אם לא שילמד ביותר עם תפילין דרבנו תם. זה תיקון עצום לנפש האדם. זה אשרי אדם שאף פעם לא מפסיד הדבר הזה. אשרי אדם שאף פעם לא מפסיד את הדבר הזה. כאן יש משקל מאוד מאוד חשוב. אדם חושב שסתם הדברים האלו. הוא לא יודע שכל סיבת קיומו זה בעניינים האלו. והמדד של האדם למעלה מאוד מאוד חשוב. זה המפתח של הכל. אני זוכר שהתחלתי את הפרויקט של חיל הארץ, לכתוב אותו, סדר, לערוך, עושה כל היצירה שלו. פרויקט ממש נפלא. ואני נזכה להשלים אותו ולהמשיך אותו כמו התשוקה שלנו. אז הכל הבא אחרי שולחן ערוך בשלמות, זאת השם, ספר המצוות בלי נדר. אז אבא אמר לי, תצמד לבן איש חי. הבן איש חי כתב קרוב ל-100 חיבורים. בהלכה, בקבלה, בדרוש, במוסר, בהנהגה, הפירוש על תורה שבכתב, תורה שבעל פה. זאת אומרת, תראה, פוסק פלוני מקל מאוד, פוסק אלמוני מחמיר מאוד, בן איש חי זה קו האמצע. בהזדמנות אחרת אמר לי, בשמיים פוסקים כמו בן איש חי. ככה בשיא הפשטות. והוא נצמד ממש לבן איש חי. הוא סיפר לנו שהוא היה אבר צעיר, אז הוא היה הרבה נמצא עם מצב בבא סאלי, שנים מהם. אז יום אחד בבא סאלי היה מסתפק במשהו, אז היה שואל את אבא, מה כתב בן איש חי בזה? מה אמר בן איש חי? אז אמר, מה שפוסק בן איש חי למטה, ככה פוסקים למעלה, ככה אמר להם בבא סאלי. אז יום אחד, הוא יושב עם בבא סאלי איזה ערב אחד, בבא סאלי שמח הרבה אותו יום, ואז הוא היה קצת כמה דקות ככה התרכז, ואז הוא אמר לו, בן איש חי, אני שופטו, אני ראיתי דמות יוקנו חקוקה בכיסא הכבוד. פעם שמעתי את מורנו ורבנו, תרת ראשנו, רבי מרדכי אליהו, להחזק לברכה. שמעתי אותו לפני 20 שנה. אולי 18-20, זה הציר. שמעתי אותו, סיפר לנו איזה פעם, היינו בשיעור, ואז הוא סיפר לנו שאמרו שיספר הסיפור הזה, היה הרבה גרסאות, אמר להם, אני אספר לכם הסיפור עם הגרסה המקורית. מה זה בן איש חי? הרב אליהו הוא גם נצר לבן איש חי, קשור לדרך. אחותי הקטנה התחתנה עם צאצא שלו, גם דור חמישי, גם מאמצע דבת שם, לא יודע. אז אמר להם הרב מרדכי אליהו, מעשה שהיה כך היה. 20 שנה לפני, נגיד היום, נגיד 40 שנה, לפני עולה 40 שנה, חסיד אחד, אני חושב חסיד גור, בחיפה. מהקהילה של גור בחיפה נולד להם בן. טוב, נולד בן. מזל טוב, כל יום נולדים לי הנה אלפי בנים, הם פחות יוסף. בנים צדיקים, ילדים טובים. מה מיוחד בו? ידוע כל ילד שנולד, רגע לפני המלאך שממונה על ההיריון, משביע אותו תהי צדיק ואל תהי רשע, עושה לו ככה, זה סימן כאן, בום. זה אומר, הייתה ככה, עושה לפק, כזה. זה החריץ שיש לכל אחד סימן. יש לי דברים עמוקים יש בדבר הזה, זה לא סתם.
אז המלאך הזה לא עשה לו. ברגע שהוא עושה את זה, סתם הפתוח ונפתח הסתום. בבטן יש חלקים סתומים. נגיד, הפה אסור לו להיות פתוח בבטן. אוי ואוי, סכנה. או למשל, העיניים, או כאלו. יש חלקים פתוחים. הטבור פתוח. אז נסתם. נפתחים העיניים, נפתח הפה. שיוכל להתנהל. ואותו הוא גם, הוא משכיח לו כמה דברים שצריכים, כדי שהוא יוכל לעבוד. שיהיה לו סיבה לעמל, עמל גדול. והנה רבותיי החשובים, נולד התינוק הזה, והמלאך לא סתר לו. אז הוא נולד התחיל לדבר. אבל לא סתם מדבר. מדבר דברי אלוקים חיים. כולם נבהלו. היה בעלה גדולה, התרגשות גדולה, מה זה? טוב, אז זה פרימיטיביים גם, שני 40 או שנה אולי, יותר קצת. היו פרימיטיביים מאוד במדינה. לא, צלמים, כתבות, היום דבר כזה תוך 10 דקות, כל כדור הארץ יבוא היום 10 דקות. כל פינה בעולם ידעו והכל. כל הכתבות של העולם יהיו סביב זה. ואז בית ההיא, הלך הגאון, ההורים נסעו מחדר הלידה, מהבית חולים, נסעו ישר אצל הרבי מגור. הרבי מגור. הגיעו אצל הרבי מגור, והסתכל על זה, היה ידידות מאוד עמוקה בין הרבי דאז, גור, לבין ראש הישיבה, ביהודה צדקה. גם לצר מבין איש חי. אז הוא, חילופי דברים, אמר רבי יהודה צדקה לאדמו"ר מגור, שלח אותם אליי. טוב. אמר להם, לכו לחכם הספרדי, רבי יהודה צדקה, ראש ישיבה. הלכו אליו. כן. הלכו אליו לחכם, לרבי יהודה. רבי יהודה צדקה מחזיק את התינוק הזה, עכשיו תינוק בן יומיים. מסתכל לו בעיניים, הוא תינוק קטנצ'יק. הוא אומר לו, בראשית ברא אלוהים, הוא נולד את השמיים ואת הארץ. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים, מקרא יפה, טנטה. טעמים נקודות, חלק. רצתי תוך ראשי פרקים על כל התנ״ך, לא פספס, כלום. רץ איתו על ש"ס משניות, ראשי פרקים, רץ כולו. תלמוד בבלי כולו, ירושלמי כולו, שורן ערוך כולו, רמב״ם כולו, טור, זוהר כולו, עץ חיים כולו, שמונה שערים כולו. משנה ברורה? לא יודע. ערוך השולחן? הוא לא יודע. זה כל מיני ספרים של האחרונים. הוא לא יודע כלום. בן איש חי הלכות יודעת כולו. כל ספרי האחרונים הוא לא יודע כלום. נתקע. אבל בן איש חי הלכות יודע הכל. אמר רבי יהודה צדקה, מכאן שבשמיים לומדים בן איש חי. כן. פלא, אה? זה מה שבבא סאלי אמר לאבא. אני ראיתי. דמות יוקנו. חקוקה בכיסא הכבוד, שהיה לה כל מיני ספיקות שעולים על השולחן, גם אבא לא נמצא, היה אמר להם דבא דבא איזי. תכף יבוא, עכשיו יבוא רבי מיכאל בעל המשניות. אולי קורא לו רבי יורם, קורא לו רבי מיכאל בעל המשניות. הוא יבוא זה ואנחנו נשאל אותו. אבא היה נכנס, אמרו לו, תגיד לי, מה כתב בן איש חי? מה אמר בן איש חי? פעם התווכחו באיזה נושא בשולחן. יבוא עוד לא הגיע. זה כמו רגע רגע יבוא. מגיע בה, כולי, אש קל בן איש חי. מה אמר בן איש חי? הוא בזה עניין, אמר משהו, מיד הוציא לו, פתח. אמר, אין בבא סמך, הוא עזור, נגמר. הוא ראה זקן, נגמר, אתה רגע נסתם הגולל, ככה היה מתייחס לזה. אז אחרי שאנחנו כתבנו, אז הוא אמר לי להיצמד אליו. אמרו לו, הוא לא מקל, הוא לא מחמיא, הוא קו באמצע. וזה סיפרתי לכם. אבל לא משנה, אדם לוקח קו, רץ. אדם שרץ למה שמר עובדיה, אז רץ מצוין. אז לגמרי מר עובדיה.
יש לזה משקל. זה ממש חשוב. ממשיך ואומר, אדם צריך להפסיק לפנק את עצמו. הלוואי נפנק את הנשמה שלנו כמו שאנחנו מפנקים את הגוף. אם נפנק את הנשמה ככה, מצב של הרי סופר מצוין. ההבדל נוסף בין צדיק לבינוני, הוא שהצדיק חי גם את העתיד. הוא מבין היטב את ההשלכות שיש לכל מעשה בעתיד. הוא מזהר מאוד בכל מעשה. בתוך זה מתקיים בו מה שנאמר, לא יבנה לצדיק כל אבן. לעומת זאת, הבינוני הוא אדם שחי את ההווה. ואין בכוחו לחשוב יותר מדי על העתיד. לא נזהר במעשיו שבהווה. יש לבינוני מעלה בכך שהוא לא עמוס מדי. כי הוא חי רק את היום. ממילא אין לו ברגע זה הרבה עבודה. לכן, כל אדם הוא חייב לשאוף להגיע לדרגת הבינוני, שמזכנו. בינוני של התניא זה לא בינוני של הרמב״ם. אליבא דה הרמב״ם, הבינוני זה מחצה צדיק, מחצה רשע. כאילו, תקח, חצי זכאי, חצי חייב, זה הבינוני של הרמב״ם. חצי מצוות, חצי עוונות. בינוני שבתניא, הוא לא חטא מימיו. אתם מבינים? אז תקרא לו צדיק, לא. חכה, צדיק זה מדרגה יותר גבוהה. בינוני של התניא, אליבא דבעל התניא, בינוני זה אחד שלא חטא מימיו. אז למה אתה קורא לו בינוני? תקרא לו צדיק. כי עדיין יש לו יצר רע. עדיין יצר רע נלחם איתו, אבל אף פעם יצר לא מפיל אותו. זה מדרגה מאוד גבוהה. על מה נזכה להגיע למקום הזה? זה אומר שצריך תשובה שלמה ותשובה מאהבה, לתקן כל נים וכל פין בנפש, בפרט בנפש היסודית, שהיא מורכבת מכמה וכמה חלקים מהותיים, יסודית הדוממת, יסודית הצומחת והחיה. בדוממת יש את כל חלקי העבר, משקעים, כישלונות, הצלחות, כל מיני סיטואציות שאדם חווה. צורו בן אדם זה חלק מאוד אפל, מאוד מאוד קשה להיכנס שם, אבל זה חלק שמי שלא עובד לתקן אותו, הוא לא יוכל להתקדם לשום דבר, הוא יסתובב סביב עצמו כל החיים. כדי להתקדם הלאה במעלות הרוחניות, חייבים ליישר שם הרבה הרבה חלקים. זה נקרא בלשון העולם, לנקות תאורבה. לפסיכולוגים היום יש כמה דרכים בזה, אבל הם קצת דרכים קשות. יש אפשרות של דברים יותר יעילים, בפרט מי שהולך בדרך של פסיכולוגיה על פי תורה, אצל תלמידי החכמים שמבינים בנפש. אני ראיתי שאחד לאלף אולי מבין בנפש. גם מי שנקרא מבין בנפש, הוא לא מבין בכלל. אתה מכניס נקודות מסוימת, הוא בכלל לא יודע בכלל מה זה אפילו. אבל זה נושא עמוק, נושא כבד. מאז יש נפש יסודית הצומחת, ששם שורש כל המידות הטובות והרעות, למשל. זה לא מצוות, אבל זה בסיס למצוות. למשל, דוגמה, מידת הנדיבות. אין מצווה בתורה בדרג מצוות להיות נדיב לב. אבל מי שנדיב לב, זה כוח על קיים הרבה מצוות. אין עבירה להיות קמצן. אבל מי שקמצן זה מעכב. אין איסור מדאורייתא לכעוס, יש איסור על דרך המוסר. הכעס, איסור חמור, הוא מזיק מאוד על דרך המוסר. אבל זה לא בשסלווין, כמו שאסור לאכול חזיר, אסור לכעוס. זה לא באותו משקל. כי זה לא לאו דאורייתא, זה לאו על דרך המוסר. אותו דבר, נגיד, בכלל המידות, שלווה. אדם שלב, אדם ינוח, עין טובה, וחלילה צרות עין. זה לא מצווה או עבירה. אבל המידות הטובות, או להפך, המידות הרעות, הן הבסיס לקיום כל שאר מצוות התורה. אי לכך, יש לזכור שחייב לברר ולתקן את החלקים האלו בנפש, היסודית והבהמית, כדי שאדם יוכל לעלות להתקדם לכיוון הנפש האלוקית, ומשם לקנות חלקים של רוח, נשמה, והלאה והלאה חיי היחידה, ובכל מיני בחינות להגיע לשלמות הנכונה והנדרשת. מעל זה יש את נפש יסודית החיה, ששם השורש כל התרי"ג מצוות. רמ"ח מצוות עשה, ברמ"ח איברים שבנפש, שס"ה לא תעשה, בשס"ה גידים שבנפש,
שם מושרש גם רוב ה-70 כוחות שבנפש. וכן אז זה הדרך, וחשוב מאוד שהאדם יעשה הכל לזכך ולתקן את החלקים האלו. לכן תשובה זה לא רק עניין של להתחיל לקיים את המצוות, ויזהר מה לא תעשה. שלב ראשון זה לא תעשה, יזהר לא לחלל שבת, זה להתעסק עם נידה, אישה תאורה, בחרבות מה שאתה רוצה, היא לא תאורה, יזהר. יש, גם בגבול היתר, יש גבולות של היתר, יש גבולות של קדושה, זה לא בדיוק מה שאתה רוצה, זה גם זמנים מסוימים, זה גישה אחרת, אבל אחר כך התוצאה זה פירות יפים, בנים קדושים, טובי מראה, טובי מדע, טובי שכל, בנים אשר הם בהם כל מום, ואשר כוח בהם לעמוד בכלל למלך, היכל מלכו של העולם ברוך הוא, עומדים לשרת לפני השם, לפני השכינה, כל הארץ יצא קבם, קצת טבעי מיליהם, מקדשם שמיים על ידם, עד שהביריות אומרות, ראו שזה ילד, ראו שזה גדל, אשרי שזה ילד, אשרי שזה גדל. יש לבינוני מעלה בכך שהוא לא עמוס מדי, כי הוא חי רק את היום. ממילא אין לו ברגע זה הרבה עבודה. לכן כל אדם הוא חייב לשאוף להגיע את דרגת הבינוני. זו המדרגה המתאימה לכל אדם. כמו שכתב בעל התניא, והנה מידת הבינונים היא מידת כל אדם, ואחריה כל אדם ימשוך שבוחד אם יכול להיות בינוני בכל עת ובכל שעה. שהרי כל אדם יכול לעבוד את השם, לפחות ביום הזה, או על כל פנים ברגע הזה, שעכשיו הוא נמצא בו בהווה. ואין זה דבר קשה וכבד מנשוא. כמו שכתב רבי נחמן, וכותב מוהר"ן, תורה רשעים ב', והביאו הפסוק היום בקורת ישמעו. זה כלל גדול בעבודת השם, שלא ישים לנגד עיניו. כי אם אותו היום, אין בעסק פרנסה והצטרכו אותו. צריך שלחשוב מיום לחברו, כמובן בספרים. מה יהיה עוד 20 שנה, איך אני אעמוד בזה, ואיך, עזוב, שיתן לך חיים, ייתן לך הכל. ובכן, עכשיו אתה היום, זה ביוד, לך, תראה את היום. מה אתמול עבר, מחר עוד לא הגיע. אבא היה רגיל לומר, העבר, אין, העתיד, עדיין, והווה, כרף עין, דאגה מן עין, ככה היה רגיל. וכם עבודתו יתברך לא ישים מנגד אליו, כי אם אותו היום ואותו השעה, כי כשרוצים להיכנס בעבודת השם יתמלא אדם, כאילו מסע כבד, ואי אפשר לשום מסע כבד כזו, אבל כשיחשוב שאין לו רק אותו היום, לא יהיה לו מסע כלל. וגם שלא ידחה את עצמו מיום ליום למור, מחר התחיל. מחר בלי נדר, אני מתחיל את הדף היום, מחר, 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 מתי אמרו 40 שנה, ועוד לא הגיע המחר הזה. בדיוק הוא התחיל, והיה חתונה, וגם אשתו הייתה צריכה אותו, וגם, גם אחר המונה זכור לו טוב. אבל, תכלס, המערכת נתקעה. כמה אמרו לי, חכי עוד מעט, נצא לפנסיה, נשב כל היום בכולל. הגיעה הפנסיה שלהם, אחרי 40 שנה שמייללים סביב הפנסיה הזאת, ביום הראשון שהיה בכולל, מישהו יהיה לו איזה הערה קטנה, לא, 30 שנה לא הגיע, עושה ברוגיז. בוא, ברב דחד יומה. לא, לא צריך לדחות, איך היום? יהודי גם חייב להיות חזק, לא צריך, אנחנו לא עשויים מסוכר, לא צריך להיות נמסים במים, לא קרה כלום, לא עושה את זה. לא, צבא ברזל. כי אין לאדם בעולמו, כי אם אותו היום ואותו השעה שומר, אל תגיד מחר אני אתחיל להתפעל בכוונה, עכשיו. אם לא עכשיו זה לא יבוא, יצא הרע בעל דבר. בדרך אגב, הדבר הזה מפיל את רוב האוכלוסייה. הוא ממש מפיל, הוא מפרק אותם, לא רק מפיל, הוא מפרק אותם. גם תמיד החכמים. הוא מביא אותם לפזיזות. הם לא מתקנים את הפזיזות שבנפש שלהם. ממש, בפזיזות גדולה. עוד מעט, מחר, כן, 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 כמה ימים. הוא מעיף אותם, הוא מהטל בהם. ברגע שאדם לא יודע אותו רגע לבלום את החיים. ועכשיו להיכנס, אף פעם לא יודע לעשות את זה. כי אם אותו היום ואותו השעה שעומד בו, כיום אחרת הוא עולם אחר לגמרי, היום, אם בכל זאת ישמעו, היום די כה, ואבין. כי דרגה זו מוכרחה כל אדם להגיע, אם אדם לא יגיע דרגת צדיק, לא יתבוא אותו בשמיים על זה.
כי זו דרגה גבוהה מדי בשבילו, וכזה הוא יכול לדרוש מאדם להגיע דרגות שנמעלה מכוחו. כמו שאמרו במדרש, בשמות רבה, בא אליהו ואמר, שדי לא מצנו, או שגי כוח, מי ששומע פסוק אומר, שבחר אופי חס שלום דיבר, ככה אמר אליהו. לא מצאינו כוח גבוהותו של קדוש ברוך עם בריאותיו. אין הקדוש ברוך בדרכות עם בריאותיו. לא בא לאדם אלא לפי כוחו. אתה מוצא שכשנתן הקדוש ברוך התורה לישראל, היא באה למחוזק. לא היו יכולים לעמוד. כשנמרים מסיפים אנחנו נשמוע. זה אלא לא בא להם אלא לפי כוחם. מה כל הדמן בכוח? לפי כוחו של כל אחד ואחד. אבל אם לא יתאמץ להשיג לפחות את דרגת הבינוני, יתבעו אותו על כך. כי דרגה זה יכול כל אדם להגיע, אם רק ירצה באמת. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם שונה משאר בעלי החיים. הם הולכים על ארבע רגליים. הפנים שלהם תמיד מופנים כלפי האדמה. לכן קשה להם מאוד להרים את הראש ולהסתכל לשמיים. אבל האדם נברא בקומה זקופה, בקלות יכול להגביע את ראשו ולהסתכל לשמיים, ויזכר בבורא עולם, קבל יראת שמיים. קבל בידינו, מפי זקני החסידים של האדמו"ר הזקן, היה מותו להסתכל הרבה על השמיים. כי ההסתכלות על השמיים סגולה יראת שמיים. לכן תמיד תראו וילון פתוח. זה הסיבה. פעם אחת, איזה היה כאן ניילון בגלל הגשם. אני הרגשתי שהנשימה שלי נעצרת. לחתי. חייב להסתכל על השמיים. זה גם אם אין בנו יראת שמיים, אבל דרך יראת שמיים, ההסתכלות על השמיים, פתאום אדם מתבונן, מתמלא יראה, כתוב במשנה ברורה, אבי רבנו ארי, וישנה משם רבנו ארי, העתיק אותו משנה ברורה, אבי וכל הפוסקים. שטוב שאדם יצייר במחשבה שלו, לשם הוויה ברוך הוא, בכתב השורית, והוא יכוון אותו כתב השורית, או בניקוד יראה, זה מוליד בושה והכנעה, או ניקוד בעברית, חירק שווה, חירק שווה, או זה שתי מעלות גדולות, או אם יצליח לצייר במחשבה על השמיים, כאילו יריעה ענקית על כל השמיים, יתקה ובקה שחורה על גבי יש לבנה, אבל על כל השמיים. ותצייר את זה במחשבה ותתבנו בזה, יהיה לכם פחד פחדים. אבל הפחד הזה, זה תחליף לפחד אחר. מה שהעולם סובלים היום מפחד וחרדות, והרבה הרבה אלפי סיטואציות של חרדות, כי אין בהם חרדה של יראת שמיים. מי שיש בו חרדה של יראת השם, אין לו שום חרדה אחרת. הוא מקיף וחזק, הוא אמיץ, אמיץ לב בגיבורים. טוב, סיכום, האור הגנוז. א', הבינוני הוא אחד שגם היצר הטוב וגם היצר הרע שופטים אותו בכל רגע, כל אחד מהם מנסה לשכנע אותו להקשיב לו. לכן כל רגע אצל אדם כזה הוא התמודדות ומלחמה. השתבח שם הפלא שהוא לא נופל. וגם אם נופל מיד קם. אמרנו פעם שהנזק שיש בנפילה יותר מנפילה עצמה, זה שאדם תקוע בנפילה. היה איזה טעות, צריך שנייה אחרי, להיות כמו לפני הטעות. לא, משיך הלאה. אחר כך תתמודד עם זה. אם אותו רגע תעצור את החיים, זה למות. בסיבור חייב לתת גז. כמו במגרש, חלילה שחקן באמצע המשחק, נגיד עשה איזה, פזסת ככה, נגיד. הם שעיף אותו, משהו, זה פנדל. אולי הוא עכשיו מתפנק על מישהו? עם רגל שבורה הוא משיך לרוץ. אמרתי לכם, פעם שחקן אחד אמר לאבא שלי, תאמין לי הרב, אם חלילה יתפנשר הכדור באמצע, הוא מוכן גם את הראש לתרום. עד כדי כך, לא, ממש כמו אליל. ראית מה זה? אבל רגע שבורה, מה קרה לך? איך הוא רץ? תגיד לי, אתה משוגע, מה נתקע את כל הקבוצה, מה אני אעשה? אז תראה, הוא מרגל שבורה, רגל שבורה, מה בריאות? חיי אדם. אתה רואה, גישה, אדם יש לו כוח להכל. יהודי רוצה, יש לו כוחות להכל. כדי לנצח את היצר, אז איזה נקודה שאמרתי לכם, כאילו לא נתקעים בנפילה. שלא תהיה נפילה, חלילה קרה משהו, שנייה אחרי צריך, כמו שנייה לפני, נמשיך הלאה. קודם כל לתת גז. כדי לנצח את היצר הרע ולא להיכנע לו, עשו אדם להיות מבולבל בדרך שלו.
היום הולך לפסק פלוני, היום אלמוני. היום מתפלל בכנסת הזה, מחר הולך מתפלל אצל פלוני, מחר אלמוני, מחר שומע את השיעור של הרב ההוא, מחר השיעור של הרב ההוא, נהיה סל עצם בטוחה. זה כמו למה הדבר דומה? תביא לאדם גם תה, גם מיונז. מה? תה ומיונז. הולך ביחד תה ומיונז? קהילה היא מזור הייתה. אבל תביא עוגיות וכל מיני עוגות, עם התה, הולך טוב. תערוך עכשיו שולחן יפה, תביא דגים ועופות ובשר, תביא מיונז, גם טוב. לכל אחד יש את המקום שלו. זהו, לא עושים כליים. סלט ירקות, טוב. ממרח שוקולד, טוב. ביחד לא הולך. כל אחד יש את המקום שלו. צריך ללכת בקו ברור. מרב אחד, פוסק אחד, דעה אחת, דעת תורה אחת. עשה לך רב, יסתלק מן הספק. הכל צריך להיות ברור. כך גם, אם האדם ירצה להתחזק באיזה דבר בעבודת השם, יעשה זאת ללא שום הקלות. כל שאין מצד, יצאה בלי שום בלבולים. ההבדל בין בינוני לצדיק, שהצדיק חי את העתיד. כל דבר מסתכל על השלכות העתידיות. והבינוני, הוא חי את ההווה. כל רגע מנהל מאבק על אותו רגע, או על אותו היום. דלת, מצד שני, עבודתו של בינוני יותר קלה, שהוא חושב אך ורק על אותו היום. לכן, כל אדם צריך לשאוף להיות בינוני. משום שלא יתברו את האדם להגיע לדרגה שהוא לא יכול להגיע אליה. אבל דרגת הבינוני כל אחד יכול, אם רק ירצה. אצל יהודי העיקר זה הרצון. פעם הבא, השם טוב הלך בדרך. שמע איזה בכיות. אז הוא הלך לכל הבכי, וראה עגלה מלאה סחורה הפוכה, ומתחת איזה עיקר. השתפכה לו עגלה עם כל הסחורה, והוא נמצא תחת ההריסות. אז אמרו, תמידים, בוא נמשיך רבנו, זה גוי. לא נורא, לא צריך לנורא, כמה דקות כפרות. אז גוי הזה אמר להם, תצילו אותו. אז אמרו לה, אנחנו לא יכולים, זה עגלה כבדה, יש כאן שקלים כבדים מאוד. אז אמר להם, אין יהודי לאכול. אתם הכל יכולים, אתם לא רוצים. אמר הבעל שאתה בשביל האמרה של הרוסי הזה, אנחנו נציל אותו. תרצו איתם, תרצו איתם, תרצו, הפכו את העגלה וחילצו אותו, ועשו לו החייה, סידרו אותו, דקו איזה שעה איתו, שמחו אותו. אמר הבעל שם טוב, יצאתי מכאן עם מוסר גדול. אין יהודי, לא יכול, יש לו רוצה. מכאן לקוח הפתגם הזה. אין אצל עם ישראל לא יכול. יהודי הוא כל יכול. השאלה כמה הוא רוצה. יש בו בן איש חי, מעטר תפארת כתב יד. הרצון אותיות נוצר ואותיות צינור. הרצון יוליד צינור וימשוך שפע שיהיה נצור בתוכו, שיהיה שמור. הרצון זה כלי אדיר, חיצוניות הכתר. אביך, זה הרצון. העתיק, פנימיות הכתר, זה התענוג. ההבדל בין בני אדם לבעלי החיים הוא זקיפות הקומה. מכיוון שכך, אדם יכול להיות בכל עת להרים את ראשו לשמיים, וזכר בקדוש ברוך הוא ולקבל הרבה יראת שמיים. זה כן להשם לאור באור החיים, עשה רצונו כרצונו, אמן כי יעשה.